אני הולכת לספר לך על סגולה דוקה ומיוחדת לחיזוק עמוד השדרה, אבל לא רק עמוד השדרה הפיזי שלנו, אלא גם את עמוד השדרה הרוחני שלנו. מה זה ייתן לך? ייתן לך כוחות, ייתן לך יכולת לעמוד מול פיתויים, את תהיה מחוברת לעצמך. את כבר לא תצטרכי לשאול אנשים מה נכון לך לעשות, את תדעי לבד. נשים אומרות לי, אלין, אני לא מספיק חזקה, אין לי עמוד שדרה, אני בחיים לא אצליח לרדת במשקל, אני בחיים לא אחליט נכון. אז איך אני מחזקת את עמוד השדרה שלי? בעמוד השדרה ישנן 18 חוליות עיקריות. ההתייחסות בקבלה וגם לפי חז"ל היא רק לחוליות שבגב ובמותן. אלו הן החוליות ששותפות בהשתחוות בזמן התפילה שלנו לבורא. וכנגד 18 חוליות ישנם 18 ברכות השחר. וכשאת מברכת את ברכות השחר, את מזינה כל חוליה וחוליה בקדושה ויכולת להשיג כל דבר שאת רוצה. מה צריך לעשות בעצם? לנטול ידיים לסירוגין 8 פעמים, לברך, ממי נמטלת תמיד ראשונה, ואז לקחת לך 5 דקות לקרוא את ברכות השחר. ותתכונני יקרה, תתכונני להצליח ובגדול. תשתפי את הסרטון הזה עם כל אישה שאת רוצה שגם תצליח.